אז התכונות מתחלקות בין כמה אנשים, וכנראה ששר החינוך הנוכחי גדעון סער הוא בדיוק החלק השני של התלמיד, כי גדעון סער בן 43 גדל בקיבוץ שדה בוקר, והוא היה העורך הפוליטי של עיתון העולם הזה, ואחר כך הוא עבר לחלק הימני של הליכוד, וגם לו, למרות שלא הכרתי אותו אישית, כתבתי מכתב קצר, ואני רק רוצה, אני כבר מסיים, אני רק אקרא את המכתב שכתבתי לו, ואני אומר לכם גם מה הוא עשה בעקבות המכתב. וזה אני אסיים. האוכל יתחמם, יהיה בסדר, אל תדאג. כתבתי לו את המכתב הבא. זה מכתב מה-21/9/09. לכבוד מר גדעון סער, שר החינוך. כבוד השר, רבי מנחם מנדל מקוצק שאל פעם את חסידיו, פלוני למד תורה, אך מה לימדה תורה את פלוני? בשינוי קל אפשר לשאול, פלוני למד פרקי אבות, אך מה לימדו פרקי אבות את פלוני? כיום כשבספינות הדגל של החינוך היסודי והעל יסודי בישראל לא רק שתוכנם של פרקי אבות אינו ידוע ואפילו שמו לא מוכר, אנחנו פטורים גם מן השאלה. ומהיכן ידעו תלמידי ישראל כי על הגיבור הכובש את יצרו לכבוש קודם את יצרו שלו ורק אחר כך גם את יצרם של אחרים שלא כמקובל במקומותינו. ובמקום שאין אנשים בחברה במספר הדוגמאות האישיות בצמרת ולא רק הולך ופוחת, השתדל להיות איש, פירושו השתדל בעצמך להיות איש ודוגמה אישית ברמתך, במקומך ולסביבתך, כי חינוך על הבסיס הזה הוא ראשית צמיחת גאולתנו. עיקר תפקידו של שר החינוך הוא, לעניות דעתי, לקבוע סדרי עדיפות לאומיים במערכת החינוך, ודבריי הם חומר למחשבה, כי סוף מעשה במחשבה תחילה. אשמח לסייע גם מניסיוני וכו'. כעבור 3 שבועות אני מקבל מכתב מהשר. תודה על מכתבך מיום 21/9/09. ברצוני להביא לידיעתך כי כוונתי לכלול את פרקי אבות בתוכנית הלימודים החדשה עליה אנו שוקדים, מורשת ותרבות ישראל. אני חושב שהאווירה הכבדה והרצינית שנוצרה פה, גם בעקבות הדברים שמיכאל סיפר על מאיר זיכרונו לברכה, וגם בקטע ששמענו פה על בוגר שלא הגיע לרגע הזה, אני חושב שהדברים האלה הם דברים שנוגעים לכל אחד אישית, וגם לי וגם לכולנו. תודה רבה. טוב, אנחנו נעצור קצת הימורים. נעצור קצת, קרמי, נעצור. בוא נשאל קצת אחרים. מה עושים החברים? בשורה האחרונה. כוחי, תעזרי לנו. מי נמצא בשורה שלך? בואי קחי את המיקרופון. בואי תעזרי לנו. כל אחד יספר מילה אחת על עצמו, להזכיר מי הוא, איפה הוא ישב, ליד איזה כיסא. לא, סליחה. בבקשה. טוב, לידי יושב עופר שוקר. איפה עופר? אני לא... עופר! עופר קום, שוקר. קום. תמיד ישבת בסוף, תמיד. לא זוכר, מתי באתי לבית ספר בכלל. ערב טוב לכולם, מי שזוכר אותי זוכר. אני לא מהתלמידים המצטיינים שהייתי בבית ספר, בגלל שהייתי חולה בדלקת פרקים. בתקופה אז גם לא היה איך לרפות אותי, וסבלתי, בוא נגיד, פה ושם. היום יש לי חנות פלאפל הכרם בשכונה ב', מי שמכיר? מומלץ. רגע, יש מבצעים? כן. ספר לנו. בד"ץ. אתם יכולים לבוא ליהנות מפלאפל, עם כל, איך אומרים, עם הטעם. קצר. אז להגיע בהמוניכם. תודה רבה לך. נקסט, כוחי, עם וכיף השורה לראות שלך. אתכם. קצר, מתגמית. עופר אסרף, שהרבה זוכרות אותו. עופר. ערב טוב. אני כמו הרבה פה מתרגש מאוד ושמח מאוד להיות כאן. אומנם כבר נפגשנו כמה פעמים עם כולם.
חלקכם בטח לא זוכר אותי כי אני עזבתי אחרי 2.5. זה בלשון המעטה עזבתי. יש לך הזדמנות להגיד כל מה שאתה רוצה למר בנסון, זו ההזדמנות שלך האחרונה. כיום אני מנהל משא ומתן ברשות הבדואים, משרד הבינוי והשיכון. אתם לא תצטרכו את העזרה שלי שם. אני שמח להיות פה ואני מקווה שכולכם שמחים להיות כאן. תודה. נלך קצת לאגף השני. תקפוץ כמה שורות, תקפוץ. רגע, אתה נשאל את מי פה מהביישנים? שמעון שנה. שמעון. אגב, אני רוצה לספר סיפור על שמעון שנה. אני חייב לספר לכם את זה. בשנת 86 הבחור הזה מכר לי את הווספה הראשונה שקניתי. לא, זה לא הסיפור, הסיפור יותר רציני, חבר'ה. 400 שקל, נכון? ולא הסכמת לתת לי קודם כל את הקסדה. עכשיו נותן לי, פעם לא מניעים את הווספות מהאצבע כזה, היה רגלית, אז לא הייתה רגלית. אז הוא אמר, תשמע, זה תיקון קטן, בינתיים תניע אותה בדחיפה. עכשיו זה הווספה הראשונה שלי, אני חייב לספר לכם את זה, זה עכשיו ככה קפץ לי הדבר הזה. הייתי בקק"ל בעיר, ואני מנסה להניע את הווספה בדחיפה, ובאופנוע זה לא כמו באוטו, באופנוע אתה צריך לרוץ, לקפוץ על האופנוע על הווספה, ואז לשחרר את הקלאץ' ולהניע בדחיפה. מה אני עשיתי? אני רצתי ושירתי את הקלאץ' ועם יד על הגז, והקטנוע בורח לי ואני רודף אחריו. שמעון, הוא מנסה לחסל חשבונות איתך עכשיו. שנייה, לא. ואני רואה איזה חנות עם בובה, הבובה רחוקה, פתאום מתקרבת אליי ואני רואה את הוויטרינה. ונכנסתי בוויטרינה, מזל שהיה לחלק למטה. אז שמעון, צריכים לדבר על 400 שקלים האלה, כי זה לא... מה אתה עושה היום? ספר לנו קצת עליך. שמעון, דבר, זה לא וספה, דבר. למה אין לך? מי קיבל לו את המיקרופון? עכשיו שומעים. ערב טוב לכל החברים, מאוד מתרגש. אני אברך במקום שמעון אילוז הגומל על הווספה, זה בסדר. זה החוק. נראה אותך מתחרה עם הבחורות שלנו, נו, דבר. טוב, זה מאוד מרגש, רק שתדעו, אני לא נוהג להתרגש. סיימתי שירות בצה"ל, 25 שנות שירות, יצאתי לגמלאות, כמעט חודש ימים. יש לי 9 ילדים, הפרועה שלי לומדת ראיית חשבון במכון טל בירושלים. ויש לי תינוקת בגן חובה, וכל השאר לומדים באולפנות בני עקיבא. אם אתה צריך עזרה, אתה יכול פרנקל, אם אתה צריך עזרה, כן. רות פרנקל מכירה את הילדים, כולם בוגרים שלה. תודה רבה לך, אמר שנה, תודה רבה. אשתי לא בהיריון למי ששואל. אגב, כמה סבתות וסבים יש פה? כמה? רבותיי? וואו. וואו. איפה הצלם? הצלם, תצלם את כל בעלי הסבים והסבתות. אגב, את אמירה אנחנו קצת משפחה, וכשהיא הולכת עם הנכדה שלה, אז אומרים לה, זה הבת שלך? בניגוד אליי, שאני הולך עם הילדה הקטנה שלי, יש ילדה בת 5, חמודה, הנכדה שלך? לא, זה הבת שלי. כן, שמעון, אולי תעבור לאמצע. זה סעדיה החתיך, רבותיי, תסתכלו מה זה. תראו איזה אורז. איפה סעדיה? רגע, איפה סעדיה? סבתא מירי היפה. ערב טוב לכולם. מאוד מרגש לראות את כולם, באמת. מהרגע שקיבלתי את השיחת טלפון הראשונה, אני פשוט לא מפסיקה לספר ולהתרגש, וחיכיתי לרגע הגדול, ואני עדיין נרגשת. אני עובדת במשרד עורכי דין כבר 11 שנים, ויש לי 4 נכדים, ואני מאושרת. שיהיה טוב לכולם. ערב מהנה. קדימה, רבותיי, סיפורים. מירי, רוצה לספר משהו? רגע. מה, מי? רגע, אתה ביררת כמה נכדים, כמה סבים וסבתות. נו. יש לנו פה כמה גרושים, צריך לעשות כמה שידוכים, זו הזדמנות. חבר'ה, כל הגרושים לפנות ימינה, הגרושות שמאלה. כן. מי שרוצה לבדוק אפשרויות, נשלח לכם באקסל. זה 2 שקלים ל-SMS. שרלי בוחבוט, כל הזמן אתה מפריע, כל הזמן. רגע, עכשיו יוסי מדבר, בבקשה יוסי. ערב טוב לכולם. למי שלא יודע, אני הייתי התלמיד המחונן הראשון של מקיפה, תלמיד למופת שנת 79, 80, 81. ב-82 עזבתי, בנסון בטח זוכר,
יצאתי יום אחד מבית הספר, זה היה במקיפה ליד האוניברסיטה מאחורה, ואז לא הייתי עם כיפה, אני מודה, ואז איך שהוא עבר עם האוטו, אז הרמתי ככה את הראש לשמיים, שהוא לא יראה שאני בלי כיפה, אז הוא עצר, הוא אמר לי, תלמיד, אל תחפש כוכבים ביום, כוכבים יש רק בלילה. אז נשארתי ככה עם הראש, כי לא היה לי נעים עד שהוא הלך, אבל... האם מר בנסון זוכר משהו מהסיפור? מר בנסון לא יודע. הוא מכחיש. שנה, עם האופנוע סגרנו, נכון? איזה עסקאות היו לנו פה שנשארו פתוחות, שמעון? אתה רוצה לחסל עכשיו, זו הזדמנות. האם יש לנו פה... מי רוצה לספר משהו פיקנטי? עמוס. בבקשה. אני רוצה לספר משהו. בבקשה, פיקנטי. פיקנטי. שמי דינה, אני למדתי בי"ב פקידות. ואני רוצה לספר קצת משהו על נושא שקשור בפקידות. אני מכבדת את כבודה של המורה תמי, אני רוצה להזכיר אותה, שהיא הייתה המורה שלנו לפקידות. מגיע לה קצת מחיאות כפיים, כן? אני רוצה לשאול פה בקהל, אני לא חושבת שיש מישהי שלא יודעת להדפיס פה. אז אני רוצה לומר משהו בנושא ההדפסות. כשהתחלנו ללמוד הדפסה, כולם זוכרים, לכל מי שלמד כמובן בכיתה את הפקידות, את החטא רבע. עכשיו איך לימדו אותנו להדפיס בשיטה עיוורת? כמה אנשים יודעים פה להדפיס בשיטה עיוורת? מי ש... חוץ מהכיתה שלי עצמה? הילדים שלה. אני מדברת עלינו, אנחנו ההורים האימהות. יפה. עכשיו איך לימדו אותנו את ההדפסה? אתם לא תאמינו. כידוע היו אז מכונות כתיבה ועדיין עוד לא היו המחשבים, ועל מנת שנדע להדפיס בשיטה עיוורת על מנת שנדע להדפיס בשיטה עיוורת, וזה יאמר לזכותה של תמי שנורא צריך להודות לה על זה. עכשיו ככה זה עובד. ביקשו מאיתנו לתפור סינר. הסינר הוא בצורה מלבנית כזו, כשיש 4 סרטים, 2 מקדימה ו2 מאחורה. לקצר, אמרו לי לקצר. אוקיי. בקיצור, ההדפסה הייתה בשיטה העיוורת, על ידי ההדפסה של לשים את הסינר על המקלדת, ואנחנו קשורים עם השני סרטים האלה, 2 לכיסא ו2 אחרי מכונת ההדפסה, וככה למדנו להדפיס בשיטה העיוורת. תודה. קצת מורים. דרך אגב, לי אין בגרות, אבל בגלל שמאוד אהבתי את המורה יפה סבן, היא לימדה אותנו לשון, נכון? אז אני החלטתי, כי אוטו קרא... מה זה? לימדת אותי, אולי ניסית, אבל היה קשה להצליח ללמד אותי. אני, כמו שאמרתי, לי אין בגרות, ולא עשיתי שום בחינה. אבל כאוטו קרא ליפה סבן, החלטתי שהבחינה היחידה שאני הולך אליה זה לשון. אז הלכתי לבחינה היחידה בלשון. אגב, באותו יום במקרה מישהו ביקש ממני, הייתי נהג חדש, ביקש מדוד שלי לקחת את האוטו למוסך. נכנסתי 5 דקות, אמרתי לא, יש לי אוטו בחוץ, אני יוצא, להסתובב עם האוטו. אז גם את זה לא עשיתי. יפה סבן, בבקשה. חבר'ה, מתוקה והמקסימה. תודה רבה. כפיים. תודה רבה. אני רוצה לומר שזה באמת ערב מאוד מרגש וממש מחמם את הלב. חבר'ה. כשאני קיבלתי את ההזמנה, אני הייתי בסוג של הלם, כי אני לא זכרתי שהייתי מורה, שאני מורה לפני כל כך הרבה שנים. אבל ברוך השם, זה היה באמת בתחילת דרכי, אני הייתי הסטודנטית, והמחזור הזה, זה היה כנראה אחד המחזורים הראשונים שבאמת לימדתי. כנראה שבשמחה, כי אני נשארתי מורה עד היום, ברוך השם, תודה לאל. זה באמת מאוד משמח ומאוד מרגש, ואני באמת מאחלת לכולכם ככה, מפגשים ככה טובים, חיוביים ויפים כאלה.
בעזרת השם, בשמחות. ושמעון הוא פשוט פוחד ממני, כי אני חברה של אחותו, והוא... משה זנו, רבותיי, הכבאי הגדול. איפה הגעת אתה למאסטר שף? אני יודע לבשל, אבל לא הגעתי למאסטר שף. אני משה זנו, מי שזוכר, עובד 20 שנה בכיבוי אש, כרגע בים המלח. יש לי ילד אחד בן 15, נכדים עוד לא זכיתי, מרים. מקווה שנזכה. מאוד מרגש להיות פה. וחבל שלא הבאנו את רמי העיוור, מי שזוכר אותו. למה לא הגיע? איפה אנדרי? אנדרי! רמי שלא היה רוצה ללמוד, היה מוציא פצצת סירחון, נותן עליה מכה, כולם בורחים, לא לומדים. מי שזוכר. תודה רבה. תודה רבה לך. בוא שמעון, תחזור בבקשה למחנכים ולמורים. רות לפלר, בבקשה. אף אחד לא בורח. רות, בבקשה, רות. אל תתחילי עכשיו עם הישיבה, סדר ישיבה של התלמידים, בבקשה. מצוין. מצוין. אין בעיה, אין בעיה. אני ממש מתרגשת. מהרגע ש... חבר'ה, תנו לה להתרגש בשקט. השאלה הראשונה, מתי הייתה הצהרת בלפור? מישהו זוכר? אבל באיזה יום, לא שנה, יום. טוב, אני ממש... יפה. לחשת? את מעתיקה במבחנים עוד? מה קרה לבלונד? מה קרה לבלונד שלך פתאום? את זוכרת? פעם היית בלונדינית. הייתי צעירה ויפה, נו. תודה, אבל... אני ממש מתרגשת. מהרגע שעמוס התקשר אליי, וממש לא זיהיתי אותו, הוא התקשר אליי, שלום גברת רותי לפלר. אמרתי לו, מי זה הבן אדם שזוכר עוד שקוראים לי לפלר? הוא אומר לי, תנחשי. אמרתי לו, אני כבר לא במצב של לנחש. נתן לי כל מיני רמזים, בסוף עליתי, נתתי צעקה בטלפון, עמוס חלפון, וזהו. וכל השאר, עדיין לא. טוב, התרגשתי מאוד מהיוזמה, וגם עכשיו אני מאוד מתרגשת. אז טוב, חלפה לה כמעט שנת דור. כן, חלפו להם 20 שנה מהסיום התיכון. חיים שלווים... 28, נכון, סליחה. לא, זה מרוב התרגשות. נראה לי את והיסטוריה לא הולכים ביחד. כן, אני מנסה קצת ללכת אחורה בהיסטוריה, כי... כן, חלפו לה 28 שנה מאז סיום התיכון. חיים שלמים, מורכבים, משנים, חודשים, ימים, שעות, זמן. אני נרגשת לפגוש כל אחד ואחת מכם. כל כך הרבה שנים. זמן המון אחורה להסתכל, מה היא עושה ואיך הוא השתנה. הייתם מחזור מבורך, וזה לא מליצים אומר המחזור, השכבה, בה"א הידיעה לגביי. אני רואה כאן פנים רבות, חלקכם זיהיתי, חלקכם לא. אני חשבתי שלא תזהו אותי, אבל כולם זיהיתם אותי, אז כנראה שהשנים עשו את שלהם. אתם הייתם המחזור הראשון שהתחלתי כבחורה צעירה ללמד ולחנך. וכמו אז, גם עכשיו, אני נרגשת ושמחה מהמפגש איתכם. תודה לכם על המפגש המרגש הזה, אותו בוודאי אזכור עוד שנים רבות. אני אוהבת אתכם. תודה רבה. בוא שמעון, אל תברח. יש לנו עוד מורה אחד. יש לנו עוד קצת? אני רוצה לבדוק את הזיכרון שלכם, אנחנו נעשה משחק אסוציאציות קטן. בבקשה. סגן מנהל תן לו. הסגן מקבל. סגן מנהל אל תתעסק איתו, ישלח אותך הביתה. קודם כל אני לא אשלח אף אחד הביתה, אתם תלכו בעצמכם. דרך אגב, אנחנו מחפשים מישהו שנוסע לאזור תל אביב, שיכול לקחת, תודה רבה,
תבוא אליי אחר כך, אנחנו צריכים את סגן מנהל בית הספר אם אתה רוצה. בבקשה, יש לנו, סידרנו לך משהו. אני עוד יכול לבצע כמה... לא, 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 לא. אנחנו כבר סידרנו להם, שמאל הגרושות, ימין הגרושים. אנחנו במספר סימטרי. בבקשה. אני רוצה לומר לכם שאת רותי פרנקל תמיד אהבתי. הופה. חבר'ה, ידענו. אני, קודם כל, את רותי פרנקל תמיד אהבתי, ואתם בטח יודעים למה. בגלל הבלונד. אבל לאחרונה, יש לי... היא לא יודעת, אז אנחנו נסביר לה אחר כך. אבל לאחרונה מצאתי אהבה חדשה בנהלל, רותי פרנקל, מאוד נחמדה, הצטלמתי איתה והבאתי את התמונה לרותי ואמרתי לה, את יודעת שהרבה שנים אהבתי אותך, אבל לאהבות יש גבול. מצאתי אהבה חדשה. חבר'ה, מי שזרקו אותו מהבית ספר... רגע, זה לא. עכשיו, רותי... מה, זה לא נגמר? אני מעדיף שרותי פרנקל תספר לכם על אהבה חדשה. אני חשבתי שזה נגמר. לפני שאנחנו הולכים למשחק אסוציאציות, אני רוצה שקרמי ידבר. קרמי, אני רק זוכר אותו, כשאני משחקים כדורגל, מישהו מכניס גול יפה, קלאסי. קרמי, תביא כדור, קרמי. הפעם הראשונה שהתוודעתי לזה, שזה יהיה, עמוס, כפי שידוע, הוא הולך בלילה עם אשתו. אני כספורטאי גם כן הולך כל ערב, יש לנו מסלול הליכה מיוחד. לא, אני הולך הרבה. אני מבלה כל יום בחדר כושר, אין לי בעיה, שוחה הרבה. ופגשתי אותו, והוא רמז לי שכנראה יהיה משהו, ושמחתי על כך. ואני ממש מתרגש, כבר אשתי אומרת לי, אני אומר לה, תגידי לי, מה ללבוש? אמרתי, מה קרה? אתה לא יודע מה ללבוש? לא נעים. הגעתי לכאן, אני ממש בהתרגשות, אבל כשקיבלתי את ריכוז השכבה שלכם, מיכאל הזמין אותי לחדר, הסכמתי, זרוק כדור. הסכמתי לקבל את השכבה, אבל כמובן שבארבע השנים האלו, אני לא הייתי אומר שעשיתי לו צרות, אבל צרות חיוביות לשכבה, לכיתה. אני הייתי בבית הספר כמו כבאי שרפות, פותר בעיות משמעת, כי תמיד אומר לי, קרמי, מה קורה עם התלמיד? יוסי אדרי, אתם מכירים את הצבע של הדף הזה? אתם מכירים את הצבע? זה רק, לא יוסי, לא רק אתה, זה יוסי אחר. הצבע הזה תמיד היה רק לילד שהולך הביתה, צריך להביא הורים, אבל אחרי 4 שנים, כשהייתי אומר, התכסחתי קצת עם מיכאל, אז הוא כותב לי כך, ואני חייב לקרוא, זה מכתב משנת 82, כי יש עוד איזה מכתב, אני אעשה את זה מהר. בתום שנת הלימודים... מי חתום שם, יונה או... לא. איפה יונה? יונה, פיסה, ודאי, מה לא יכול. אני אמרתי, יונה תמיד היא המנהלת, היא רכז שכבה, היא המחנה, היא הכל בבית הספר. הייתה. בתום שנת הלימודים, תשמ"ב, ברצוני להודות לך. כל מה שקרה איתנו, עבור כל מה שתרמת על בית ספרנו, השנה. הן כמורה לחינוך גופני, יונה. הן כמרכז הוראת מקצוע זה, והן כמרכז י"ב. אמנם לפעמים חרגת ממה שאני מגדיר כסדר טוב במרכאות, וקו על שאני, כן? גם כשהעניין גרם לי נעימות, שתמיד פעלת למען התלמידים ולטובתם, ויעידו על כך גם רות פרנקל שהייתה המנהלת שלי. בהזדמנות זו, אחרי כל מה שקרה איתנו, הוא כותב לי, בהזדמנות זו, אני רוצה להודות לך עבור הסכמתך לקבל על עצמך בשנת הלימודים תשכ"ג את ריכוז של כיתות ט' המשכתי איתם עד י"ב. כן, תודה לך. עוד דבר, כפי שידוע, המחזור הזה היה מחזור מהמם מבחינתי כמורה לחינוך גופני. עשינו המון פעולות רציניות בבית הספר. הזמנו את טל ברודי, זוכרים? כן. טל ברודי, הזמנו אותו, זה היה הופעה סטנציונית. מה? כן, כי יעקב בנאי היה, הוא עבד, אבל, כן. אחר כך, בתקופה הזאת,
היה עניין של חזרה בתשובה, אם אתם זוכרים, ביקרנו אצל אורי זוהר, היו לנו המון שיחות והרצאות בבית הספר, היו המון פעולות, בעיקר אני נהניתי מהפעולות של חינוך חברתי של רות פרנקל, שזה היה בעצם המסמר בבית הספר בשכבה שלנו. וכמובן שהיו פה תלמידים מהממים, איפה אבי קמחי, חבל, לא נמצא פה. הוא יגיע יותר הרב מאוחר. אבי קמחי. הוא בישיבה, הוא צריך... היו ספורטאים מעולים, אני חייב להגיד כי זה, אני ממש נהניתי מהם. עזוב את דני זה אחר כך. אבל היה לנו יום ספורט שהיה לנו בלגן עם שושה סורי, לא נמצאת פה, לא יודע מה היה הסיפור, עם מיכאל, כן לבטל, לא לבטל, בסוף קיימנו את יום הספורט, ושוב מיכאל הודע לנו על יום הספורט והיה יום ספורט מעולה, וכותב לי אחר כך, שמעתי שגם ביום הספורט המחוזי לראשונה, זה פעם ראשונה, גם זכינו, עלינו לגמר, היינו במכון וינגייט, היינו ברמות הגבוהות ביותר. ויש עוד איזה מכתב שאבנר הוציא לי. מה קורה לך עם ההיסטוריה אתה? הכל קורה, רגע. זה, איפה דני? איפה דניאל? לא, שכנס חבל. דני ביקש ללמוד חינוך גופני כי הוא היה ספורטאי למופת. נכון יעקב? אתה משחק איתו כדורגל, חבל הזמן. אתה היית יותר ממנו כדורגל, כדורסל הוא גמר אותך. כן. דני רצה ללמוד חינוך גופני, והמלצתי לו ללמוד בגבעת וושינגטון. וכתבתי לו המלצה, ולצערי הוא לא עלה כי כפי שידוע הוא בפיגוע, הוא נפגע בכניסה בלבנון. במלחמת הלבנון הראשונה, בספארי, ונבצר ממנו ללמוד חינוך גופני.